היום בבוקר אני פותח יוטיוב, מה אני רואה? מסתבר שיש איזה כוכב עולה שעושה איזה תוכנית אינטרנט איזוטרית, ומה זה מחכה אותי? אחד לאחד, ממש התעצבנתי. דבר ראשון שעשיתי כמו תמיד, התקשרתי ליגאל ארנון. משום מה השיחה הגיעה למשרד בירושלים. שלום. אמרתי לה שלום, מדבר אייל קיציס, סיפרתי לה את כל הסיפור, גם היא הייתה בשוק. ביקשתי ממנה מהר להעביר אותי למישהו שיכול לפתוח לי תיק. אני מציעה שתדבר עם עורך דין אייל אייפר. כן. מירי, אייל קצץ על הקו. כן. עד היום אין כסף ואין הסכם חתום. רפי, תקשיב טוב. אני כבר אמרתי לך. עד היום כסף והסכם... רפי, תקשיב לי טוב. רפי, אתה לא תדפוק אותי. היא חוזרת אליי ואומרת לי שהוא עסוק. עכשיו אני מדבר. אייל, אני מתנצלת, הוא לא יכול כרגע לקבל את השיחה, תרצה להשאיר הודעה. מה עסוק? מה יכול להיות יותר דחוף מזה? אני יכולה להעביר אותך ליובל במקביל. הבנתי. זהו, קלטתי בעצם משתמש בדמות שלי. אחד לאחד. אני רואה שזה לא רק תראה, יש לך קייס. הכי טוב שתגיע למשרדים שלנו בתל אביב עוד היום. מישהו יטפל בך היטב. יש! אמרו לי שיש לי קייס. עוד לא הספקתי להגיד ליד בבלוקי פילרסטורף וכבר הייתי בבניין העגול. כמובן שהתחמקתי מהשומר כדי לא לעמוד בכל התור מעצבן הזה, ועליתי לקומה 46 אחרי שצלחתי את כל הקומות של דלויט. הגעתי למשרד. יום ראשון 9:30 בבוקר במשרדים של יגאל ארנון, זה לא אמור להיות עכשיו הרעש האוהב. דפקתי על הדלת. אמרתי לה ששלחו אותי בירושלים לפתוח כאן תיק. אז היא אמרה לי... אני חייב כבר להביא דלת שפירה. נעון בוקר טוב. אנג'לה, הנה, מה קורה עם דלת שפירה? הוא נמצא? הוא בחדר כושר ב9:30 בבוקר? הוא בחדר הכושר, נמצא... אני לא מבין. מה רוצים ממני? עברתי 4 מזכירות, הבטו לי את השם, נדחקתי במעלית עם 200 רואי חשבון. מה בסך הכל ביקשתי, לפתוח תיק במשרד הכי טוב בארץ. אתם לא מבינים, גנבו לי את הדמות. אתה יודע מה? חכה שנייה, אני אנסה להעביר אותך למזכירה של ארנון. אוכל אני זרה קצת. אבל זה עבד. מה עשו לך? מה זה גנבו לך את הדמות? איפה זה פה? אתה במשרד שלנו בתל אביב? ואף אחד לא בא לדבר איתך? מה דני שפירה בעניין הזה? הוא גנב לך את הדמות? לא יודע, באיזה בניין אתה? 46, אתה יושב בחדר ישיבות, אני יודעת ככה שמישהו יגיע. התיישבתי בחדר ישיבות וחיכית. נכנסו דנה, לילך ויונתן. רגע, אז הוא לקח לך את הזהות כי הוא רוצה למכור את הנכס שלך ואתה רוצה לקנות אותו במקומו? אז איזה עסקה אתה רוצה לעשות פה? אתה רוצה למכור מניות או פעילות? הוא רוצה להתחזות במורך לתאמו ואז להעביר את הבעלות, לא? זה הכל סיפור של הונאת מס בעצם, אתה מנסה להעלים מס. גמגמתי, אני מודה, בלבלו אותי. אבל אני חושב שבסך הכל הצלחתי להעביר את המסר. אני מאמין. אתה מכיר אותו? חבר לך? איפה הוא חיכה אותך בדיוק? בן כמה אתה קיזית, אבל אתה נראה כמו כל בן אדם. אתה משלם? בזמן? אולי זה, חיטמן. שנייה לפני שאתה הולך אבל, כבר היית בגבייה, כי אתה לא יכול ללכת לפני שאנחנו יודעים על מי לחייב. רצתי לבניין המרובע, כמעט נדרסתי, הגעתי שם לשומר וביקש ממני תעודת זהות, לא הייתה לי. הוא אמר לי, אז תתקשר למשרד שמישהו יורד למטה לקחת אותך. התקשרתי, לא הייתה תשובה. חיכיתי, בסוף כן הייתה תשובה, אבל אמרו לי מה לעשות כולם בארוחת צהריים. אז לא עשיתי, חיכיתי שיהיה זרם של אנשים, התפלחתי פנימה, ועליתי למעלה, הגעתי למזכירה, היא שלחה אותי לחדר המולטימדיה. יואו! ואז הבנתי, ליגאל ארנון יש רק דרך אחת לעשות דברים. רוזה, שכל השותפים יעלו אליי להתייעצות, מהר. תודה.